לדעתי נעלו אותנו פה. בהצלחה. לא נורא, אז נעשה את כל המודלים שבוע הבא בעל פה. קודם כל רציתי להגיד לרן מקודם שרציתי לעלות, ורציתי להגיד לו שכל הדברים שהוא אמר, לעשות את זה, שים בצד, ולהיות אותנטי, זה הכי חשוב. יאללה, אני מתחילה. לא, תתחיל. כבר התחלת? מצלמים. הכל בסדר. וחוץ מזה, כתוב לי פה תום וג'רי, תרכזו בזה, כי המסר הוא פחות חשוב. טוב, אז נתחיל. כן, מאמנים הם שרלטנים. קשה לי לדבר על העוצמות שלך, אבל אני אנסה. מאמנים הם שרלטנים. מה? מישהו לא מסכים איתי? ברור. כולם שותקים. מה? אולי זה לא בכלל לגמרי. מסכימים? לא מסכימים? לא. לא מסכים. או, הנה, יקיר. רציתי שיקיר. יקיר, אתה שרלטן. לא חושב, מכבד את הדעה. טוב. שאני אקשה לך עוד יותר, מה? תכף אני אראה לכם שזה דווקא כן נכון, אבל בואו נמשיך. אז זה הכתבה אבירם חוטף לשפיץ, כן, פה המודלינג זה על אבירם, כמו שאותו בן אדם ששושה עשתה עליו, ואיפה שם ב-2014 הוא קורא את הכתבה הזאת, מאמנים הם שרלטנים בעצם, ובעצם רובם חיים בבודקה של ההורים שלהם, ומקבלים שם את הלקוחות, ואומרים להם ומייעצים להם כל מיני דברים שהם בעצמם לא עושים. וזה השפיץ שהוא חטף לפרצוף. השפיץ זה השפיץ. אוקיי, אז הוא קרא את זה בוויינט, סבבה. הוא תמיד אוהב לשאול את עצמו, העונם. יום אחרי שהוא באמת קרא את הכתבה הזאת, והוא הבין שזה באמת הוא, שהוא שרלטן, שהוא לא באמת משקיע, שהוא לא באמת עושה דברים, הוא עשה מעשה. ונגיע בהמשך למעשה הזה, כדי שתהיו במתח. יעדים, סימן שאלה, סימן קריאה. ואני אוסיף פה גם בעצם קשיים, יעדים וקשיים. אז ב-2012 היעד הראשון, המטרה הראשונה של אבירם שפיץ הייתה להיות מאמן כדורסל טוב יותר. והוא ראה שהוא עובד עם אנשים, עם נערים בעצם, שבאים לשחק כדורסל, ובאמצע המשחק הקטע המנטלי בעצם זה מה שמפריע להם. בעצם עוצר מהם להיות שחקנים יותר טובים, ואז הוא אמר, אני רוצה להיות מאמן יותר טוב, אז אני אלך. אני אלמד קורס אימון, אני אוכל לעזור להם בצורה יותר טובה. אז זה היעד הראשון. הוא מסיים את הקורס אימון, והוא מתחיל לאמן בפרקטיקום, ובפגישה הראשונה הוא כבר מבין שזהו, שזה הכיוון. אימון מנטלי זה הכיוון, ובעצם קצת מתחיל באותו שלב לרדת לו מאימון של כדורסל, למרות שהוא משתמש בכלי הזה, והוא עושה את זה ומשפר, אבל הוא מבין באיזשהו מקום שאימון מנטלי ואימון כדורסל זה שני דברים שונים, ולהפך, אימון מנטלי באיזשהו מקום מפריע לאימון ספורט. ואז עוברות עליו איזה שהם 3 שנים, בעצם היעד שלו זה להתחיל למלא את הקליניקה, והוא נלחם בקשיים יומיומיים, ועם כל קושי הוא בעצם גדל ומשתפר ועובר מעליו. ואז, כמו שאמרתי, מגיעה הכתבה הזאת שמביאה לו את הכף על השפיץ, ומה הוא עושה למחרת? הוא בעצם רוכש איזשהו קורס של שיווק ב-5,000 שקל, זה נשמע כמו, היום אולי סכום לא יותר מדי גדול, אבל בשבילו זה היה סכום רציני, ובעצם זה היה יותר מזה, זה לא היה
סתם לרכוש איזשהו קורס, זה היה בעצם איזושהי החלטה, אני הולך על זה all in. ומהרגע הזה הוא בעצם נתן יותר מעצמו, תרם יותר מעצמו, ונכנס לסיפור הזה, ועבר כל מיני הכשרות, ובעצם ראה את כל הסימנים של ההתקדמות, תודה, לעבר המטרה, והתחיל לאט לאט להיות יותר רציני ולמלא את הקליניקה. אין פה הרבה שקפים, כן, זה השקף השני, אחרי זה יש שקף שלישי, אז הכל יהיה בסדר. כן. אנחנו רגועים. 2015 הוא שמה, בעצם נולד פתאום הרעיון של בית למאמנים. איך זה קרה? הוא בעצם התחיל קודם כל לאמן, הוא נתן איזה שהם הרצאות לנוער, לחוסן מנטלי. משם אחד האבות ראה אותו, והבן אדם היה סוכן בגוף שנקרא שח"ם, שזה איזשהו בעצם קורת גג לסוכני ביטוח עצמאיים, ובהמשך הדרך הוא הלך והזמין אותו לתת הרצאה באילת, ואז הוא בא והרצה לכל הסוכנים, והוא אמר, וואו, איזה יופי, לסוכנים העצמאיים האלה, של כל אחד לבדו, אבל יש להם איזשהו קורת גג, מישהו שנותן להם הרצאות, מישהו שנותן להם הכשרה. אני רוצה כזה דבר למאמנים, ושם נולד הרעיון. אוקיי? ובעצם הרעיון הזה שם נולד, אבל הוא המשיך וככה התבחבש עם עצמו והשתפר וניסה ככה לראות איך הוא קודם כל ממלא, הוא עדיין היה בעניין של מילוי הקליניקה, וב-2017 זה לא רשום פה, אבל הוא עוזב את בעצם אימון כדורסל, ופה הוא עושה שם עוד איזשהו סוויץ', עוד איזשהו פריצת דרך, הוא אומר, אני עוד יותר all in, אני מתעסק רק באימון מנטלי, גם נותן לעצמו פתאום איזשהו, לוקח איזשהו קרן של איזה 100,000 שקל, ואומר, אני עכשיו משלם לעצמי משכורת של בערך שנה, עד שנה אני רוצה להיות בעצם עם קליניקה מלאה ולהתפרנס רק מאימון, והוא באמת רואה את כל הסימנים שזה מצליח, ולאט לאט הקליניקה מתמלאת. אבל פה הוא בעצם נזכר גם ברעיון הזה של הבית מאמנים, והוא תמיד היה שם כל הדרך בעצם לבד עם עצמו, והוא אומר, אני רוצה עכשיו גם לתת את זה למאמנים שהם לא יהיו לבד, ולהם יהיה את הפלטפורמה הזה, ואני אוכל לתת מעצמי עם כל הדברים שאני כבר התגברתי עליהם, בעצם להתגבר עליהם, שמאמנים יתגברו עליהם בעצמם. אוקיי, תודה. אוקיי, אז בעצם פה נולד באיזשהו מקום, אבירם, בעצם איזשהו מנהיג למאמנים. בעצם הוא בא והוא אומר, אני סללתי את הדרך, ועכשיו אני אראה לכם איך אתם עושים את זה, והוא בעצם יוצר לעצמו, הוא לא רואה את זה, הוא קודם כל מנהיג את עצמו, ואחרי זה הוא מנהיג את האנשים שמצטרפים אליו, והוא בעצם יוצר לעצמו סביבה מנצחת. אוקיי, ופה אני קצת מתחבר למודלינג שלי. למה אני עושה עליו מודלינג? עצם זה שהתחלתי פה את הקורס, מאז, וגם אפילו לפני זה, כשהקשבתי לקוד המנצח, אז תמיד אני סביבה מנצחת, ואני שובר את הראש שלי, איך אני משיג לעצמי סביבה מנצחת, כל הקורס. ובגלל זה אני ראיתי שהוא בעצם יצר את הסביבה המנצחת הזאת, ואני אומר, זה הדבר שאני רוצה לעצמי, זה מה שאני רוצה להקיף את עצמי בסביבה כזאת, באנשים כאלה שרוצים לעזור לאנשים אחרים, וגם יודעים איך לתת להם את הכלים להתפתח בתחום האימון, ולכן אני מגיע לסביבה המנצחת שלי. וזה מה בגלל זה עשיתי על זה מודלינג,
וזה מה שסטנדרט ואבירם בשבילי. ופה בעצם סיימנו. תם ולא נשלם, כמו שאתם לפעמים על החוצה. ובעצם, כן, אני מתחיל פה דרך חדשה. היה שם עוד איזושהי תמונה שרציתי להראות, שככה אבירם רואה את עצמו של איזשהו מדרגות, סולם מדרגות, שהוא עומד למעלה והוא מושיט את היד למטה, כדי לעזור לעוד מישהו, כדי להקפיץ אותו למעלה. ככה הוא רואה את עצמו. תודה.